ששכח או יזיד ולא בדק בליל 14, בודק ב-14 בשחרית. לא בדק בשחרית, בודק בשעת הביעור. לא בדק בשעת הביעור, בודק בתוך החג. עבר הרגל ולא בדק, בודק אחרי הרגל. כדי שיבער מה שימצא מחמץ שעבר עליו הפסח, מפני שהוא אסור בהניה. פה אנחנו רואים את חומרת החיוב הזה של בדיקת חמץ. אדם ששכח, או היה אנוש, או אפילו עשה במזיד, ולא בדק את החמץ בליל 14 בניסן, לא נפטר מהמצווה הזאת. חייב לבדוק מחרת בבוקר בשחרית כשקם ב-14 בבוקר. לא בדק בבוקר, בודק בצהריים. ואפילו אחר חצות היום, כשהגיע שעת האיסור של החמץ, הרי מחצות היום ואילך החמץ אסור מן התורה. כמו שקראנו על זה, לא תאכל עליו חמץ, לדעת הרמב"ם יש איסור לא תעשה בזה. לדעת הראב"ד יש בזה איסור עשה של ביום הראשון תשבית ושעור מבתיכם. אם כן, ודאי שזה אסור מן התורה, חמץ באותה שעה. אף על פי כן, חייב ללכת אחריו ולבדוק אותו ולבער אותו מביתו. למה זה? מדוע צריך לבער אותו באותה שעה? על פי מה שביארנו בשיעורים קודמים, שאיסור לא ייראה ולא יימצא. האדם לא עובר עליו אלא דווקא בשבעת הימים. אם כן, כל עוד שלא הגיע הפסח עצמו, אם לא יבדוק את החמץ וישאיר אותו בביתו, אז עשוי להיכשל בו ולא ייראה ולא יימצא. לכן, אף על פי שהגיע שעת האיסור של החמץ, מחצות יום ואילך, אבל עדיין לא ייראה ולא יימצא, הוא עדיין לא חייב. ככה דעת רוב הראשונים, ככה דעת הרמב״ם. אף על פי שהראב"ד רצה לפרש בדעת הרמב״ם פירוש אחר, אבל כבר הרב המגיד עמד על הדברים ודייק אותם, שדעת הרמב״ם היא שלא עובר בלא ייראה ולא יימצא, אלא דווקא בפסח עצמו. וככה שיטת רוב הראשונים, חוץ משיטת ראשי ופסחים בדף ד', עמוד א' שם, שסובר שמחצות היום כבר עובר בלא ייראה ולא יימצא, אבל דעת רוב הראשונים לא ככה. שהחיוב לא ייראה ולא יימצא, אדם לא עובר אלא רק בפסח. לפני פסח לא עובר בלא ייראה ולא יימצא. לכן, אף על פי שכבר נאסר החמץ, יסלק אותו מביתו. עכשיו יבדוק אחריו, יסלק אותו מהר מביתו לפני שיקשל בו. אם יגיע פסח, אז יעבור עליו בלא ייראה ולא יימצא. אבל גם אם עדיין היה אנוס, או שלא עשה מאיזה סיבה, לא בדק את החמץ, בודק בפסח עצמו, לא ביום טוב, משום שביום טוב החמץ הוא מוקצה. אז מה יבדוק אחרי המוקצה, מה יעשה בו? אדם שמצא בטעות חמץ בביתו ביום טוב, כופה עליו כלי, לא יכול לטלטל אותו. חמץ ביום טוב של פסח הוא מוקצה, וכן בשבת של פסח הוא מוקצה, אלא רק בחול המועד. אז בחול המועד לוקח את הנר בלילה ועושה בדיקת חמץ, בתוך פסח עושה בדיקת חמץ. למשל, אדם שהיה לו איזה מקרה דחוף, נסע, לא היה בביתו בליל 14, חזר בתוך הפסח בחול המועד. מה אומרים לו? תעשה עכשיו בדיקת חמץ. למה? כי לא עשית, לפני פסח לא עשית, תעשה עכשיו בדיקת חמץ. ומה אני אעשה בחבית שאני אמצא? תשרוף אותו, תוציא אותו החוצה ותבער אותו. תבער את החמץ, משום שאתה, החמץ הזה עדיין צריך ביעור. באמצע החג? באמצע החג, בחול המועד. אני קורא לך את הרמב״ם. ואף על פי שעבר הרגל, פסח עבר, הוא לא חזר בפסח, חזר אחרי פסח. אומרים לו, עכשיו תעשה בדיקת חמץ. שואל, רגע, פסח עבר, מה אתה רוצה מהחיים שלי? עכשיו בדיקת חמץ, מה, לכבוד פסח הבא? אומרים לו, אדוני, אתה יודע שיש הלכה, חמץ שעבר עליו בפסח אסור בהנאה, אתה יודע את זה, נכון? אז עכשיו, החמץ שיש לך בבית, מה דינו? אסור בהנאה, כן, תבער אותו, קח אותו, חפש אחריו ותוציא אותו. רק יהיה הבדל אחד בין בדיקת חמץ שאחרי פסח לבין בדיקת חמץ של לפני הפסח. על הברכה. ברכה, זה כל ההבדל. שבפני פסח, או אפילו בפסח, אדם שבודק את החמץ, מברך על זה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על ביעור חמץ. כמו שכותב הרמב״ם בהלכה הבאה, בהלכה הבאה, כשבודק החמץ בלילי 14, או ביום 14, או בתוך הרגל, מברך קודם שיתחיל לבדוק, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. הוא בודק, הוא מחפש בכל המקומות שמכניסים להם חמץ, כמו שביארנו. ואם בדק לאחר הרגל, אינו מברך. זה כל ההבדל. לפני הרגל, או אפילו בתוך הרגל, בחול המועד, כשעושה בדיקת חמץ, מברך, כי עדיין פה יש מצוות עשה מן התורה, עדיין הוא צריך לבער את החמץ. אבל חמץ שעבר עליו הפסח, הוא לא אסור מן התורה, הוא אסור רק מדרבנן. ולכן אין חובת בדיקת החמץ הזאת, אלא רק משום שלא ייכשל בו. יש חמץ זה בתוך ביתו, והוא רגיל בו, אז הוא יכול לאכול אותו, והרי הוא אסור בהנאה. אז לכן חכמים חייבו אותו להוציא את החמץ הזה לבער אותו. יש מחלוקת הראשונים, פה ברבינו מנוח מביא שתי סברות בזה גם כן,
האם מדובר באדם שביטל את החמץ בערב פסח, על זה אנחנו מחייבים אותו שילך אחרי פסח לבדוק גם כן, או אפילו או רק באדם שלא ביטל את החמץ. הרי בערב פסח אנחנו עושים שתי מצוות, עושים בדיקת חמץ ועושים ביטול חמץ. ביום גם כן אנחנו מבערים את החמץ, ואחרי שבערנו את החמץ אנחנו גם מבטלים את החמץ. זה שתי מצוות שונות. בלילה אנחנו עושים בדיקת חמץ, אחרי שמסיימים את הבדיקה עושים ביטול. בלילה עושים את הביטול על חמץ שלא מצאנו. ביום אנחנו מבערים את החמץ ועושים ביטול על מה שמצאנו ועל מה שלא מצאנו, מבטלים את הכל. זה ביטול חמץ, זה נקרא שמו ביטול חמץ. אז אם אדם לא קיים בדיקת חמץ, היה אנוס, מסכן היה חס שלום, היה חולה בבית חולים, או היה צריך לנסוע בדחיפות לעזור, הוא עשה פדיון שבועי, נסע להציל איזה אדם מאיזה מקום, אז הוא היה אנוס. מה אומרים לו מישהו אנוס? הוא לא יכול לעשות בדיקת חמץ, מה אומרים לו? תבטל את החמץ. אף פעם שאתה לא יכול לבדוק, לפחות את הביטול תעשה. עומד ואומר, קל חמירה דייקה ברשותי, יכול להגיד את זה בלשון הקודש, בארמית, עומד איפה שהוא נמצא. לא חייב לעמוד ליד החמץ בשביל לבטל אותו. הביטול יכול להיות בכל מקום שהוא, אפילו בסוף העולם, מבטל את החמץ שלו באמריקה. אז הוא ביטל את החמץ. עכשיו החמץ שלו כבר מן התורה לא נחשב כלום. הוא ביטל אם הוא עשה את הביטול באמת בכל כוונת הלב, אז הביטול הזה תופס. וזה לא עובר עליו יראה ולא ימצא. אף פי שנשאר לו חמץ בתוך הבית, הוא לא עובר עליו ולא יראה ולא ימצא. עכשיו חזר אחרי פסח, הוא חזר הביתה. האם גם אותו אנחנו מחייבים עכשיו לך תבדוק את החמץ שלך, כיוון שלא בדקת לפני החג? הוא נאמר, הוא כבר ביטל את החמץ שלו. אז אם היה איזה חמץ, זה כמו עפר. מה אתה שולח אותו לבדוק אחרי עפר? גמרנו, הוא אמר שהחמץ שלו כעפר דרה. זה שתי שיטות בראשונים. סברה אחת מביא כאן רבינו מנוח, אומרת כן, אף על פי שהוא ביטל את החמץ חייב לבער אותו. למה? כי אם לא יבער אותו, אז הוא הוכיח שהביטול של מה שהוא עשה זה כלאם פאדי. מה הוא אמר? שהחמץ שלו כעפר דרה, עכשיו עבר פסח, שמח וטוב לב, הנה יש לי חמץ בבית, תראה איזה יופי, החמץ הזה אני עכשיו יכול לשמור אותו ויכול להחזיק אותו ויכול לקיים אותו. והרי זה חמץ שעבר עליו בפסח. אז אף על פי שבאמת לא עבר עליו ולא יראה ולא ימצא כי הוא ביטל, אבל אם הוא ייהנה ממנו עכשיו, אז הוא מוכיח שהביטול שלו לא ביטול. כי מה הוא אמר? שהחמץ זה עפר. אם זה עפר, מה אתה נהנה ממנו? מה אתה אוכל אותו עכשיו? עפר אוכלים? נחש עפר לחמו. הוא לא נחש, מה הוא אוכל את החמץ הזה? אלא ודאי שהוא לא ביטל אותו. זה לא היה עפר. מהעיקרה לא היה עפר. לא היה עפר, אז עבר עליו ולא יראה ולא ימצא. אז אם כן, זה אסור בענק. כן? איך שלא יהיה, חייב לבאר אותו. זה סברה אחת. סברה שנייה אומר, מצד הדין באמת לא חייב לבאר. כי הוא ביטל. אלא מה, חשן על הערמה. מה זה הערמה? שהוא יגיד שביטל ובאמת לא ביטל. שאם באמת ביטל, אז לא צריך לבאר. אבל אם אדם ידע את הדבר הזה, מה אתה רוצה ממני? למה אתה מחייב אותי לבאר? אני ביטלתי. ומי היה שם? מי יכול לדעת? רק הוא והקדוש ברוך הוא יודעים. אז משום הערמה חשנה. זה שתי סברות שהביא כאן רבנו מנוח. איך שלא יהיה, אתה רואה שהרמב״ם סתם את דבריו. לא פירש, ביטל, לא ביטל. בכל מקרה, משמע מדברי הרמב״ם, שהדבר לא תלוי בביטול, אלא הדבר תלוי בבדיקה. אף על פי שביטל, כך זה פשטות, סתמות דברי הרמב״ם. אילו יש חילוק בזה, הרמב״ם צריך לומר לנו, תשמע, כל זה הדין דווקא מי שלא ביטל. אבל מי שביטל, אז גמרנו, לא צריך לבדוק אחרי הפסח. אבל מתוך סתמות דברי הרמב״ם משמע שהוא נוטה לסברה הראשונה, כמו שרבנו מנוח כאן מביא. ולכן, גם האדם שעשה ביטול חמץ, צריך לבדוק אחרי החמץ שלו, אחרי הפסח. רק מה, יש איזו קולה אחת שאנחנו נקל לו לאדם הזה. אדם שנשאר לו חמץ כזה בבית. באמת הוא מצטער על זה הרבה אם נשאר חמץ יקר, לדוגמה. כי אם נשאר דברים פשוטים בשביל בסקוויטים, לא עושים את הדברים האלה. תבטל, תבער אותם, תציא אותם ותשרוף אותם. אבל תאר לעצמך שנשאר לו שם חבילות של בלו לבל, של דברים יקרים, שהוא לא יכול לבער את זה עכשיו. קשה לו, תגיד לו תבער, לך תשפוך את הכל בבלוע, הוא לא יכול. אז מה נעשה לו? יש דרך של היתר. בעיקר בוויסקי, במשקאות אלכוהוליים, צריכים לדעת יסוד אחד. כבר דיברנו על זה בתחילת השיעורים, שחמץ בפסח, שעשרה תורה, באיסור קראת, זה דווקא חמץ שהוא בעינו. אבל חמץ על ידי תערובת, אין בזה איסור כרת, יש בזה רק איסור לב. וחמץ כזה שהתערובת של החמץ היא פחות מכדי כזית בכל התערובת, או פחות מכדי כזית כדי אחרי הפרס, לדעת כמה ראשונים, זה לא נקרא שמו שעבר עליו ולא יראה ולא ימצא. לדעת הרבה פוסקים, חמץ כזה שהיה בתערובת אחרי הפסח הוא מותר בהנאה. איזה חמץ שעבר עליו הפסח אסור בהנאה? דווקא חמץ בעינו. לחם, בצק שהוא חמץ, פסטות, כל דברים שממש חמץ, זה נקרא שמו חמץ שעבר עליו הפסח אסור בהנאה. אבל חמץ שהיה בתערובת, היה מעורב בדבר אחר, הוא לא היה חמץ בפני עצמו,
אז לא חייב, לא נקרא שמו שעבר עליו ולא ירא ולא ימצא. איך עושים ויסקי? אתה יודע איך עושים ויסקי? איך עושים שיכר? איך עושים את הדברים האלה? לוקחים את השעורים, מרתיחים אותם, ולוקחים את העדים שלהם. ויש צינור כזה, שכל העדים עוברים לתוכו. זה מתקרר. ויש עובר בתוך איזה מקום שמקרר אותו, ואחר כך זה הופך נוזל. לוקחים את הנוזל הזה, מרתיחים אותו שוב, ועוד הפעם אוספים את העדים שלו, לוקחים את זה למקום אחר, שם זה הופך להיות נוזל. חביות. וככה הדבר הוא נעשה חריף מאוד, זה ככה משבחים אותו, שיהיה חריף. זה שחר, ככה עושים שחר מהשעורים. אז ממשות של החמץ אין שמה. הלא החמץ זה השעורים. וזה השעורים שבישלו אותם במים, רק העדים שלהם אספנו אותם בשביל לעשות מהם ויסקי או ערק, או... זה עושים הרבה דברים. רק את העדים אספנו. העדים, הגמרא קוראת זה, זה אבי אלמא. אפילו מפירות, הגמרא אומרת, כמה מברכים על מיץ תפוזים שהכל. הלא זה בא מהתפוז, תברך על זה העץ. כמו שעל היין אתה מברך בורא פרי הגפן. למה על זה אתה מברך שהכל? אומרת הגמרא, משום שהמיץ של הפירות נקרא זהה בעלמא. אין לזה דין של, של ממשות הפרי. אז כל שכן כאן, שזה לא שחט אותם, אלא מה עשה? ידע את המים שבישל בהם. אז זה נקרא זהה בעלמא. זה זהה של החמץ. וזה שאנחנו אומרים שעושה את זה פעם שנייה למקום אחר, זה זהה דה זהה. אז זה ודאי לא נקרא ממשו של חמץ שמה. זה נכון, טעם של חמץ, כן, זה כן. זה ודאי שזה אסור בפסח, לא מדברים עכשיו להתיר את זה בפסח. אבל לעניין לא ייראה ולא יימצא. אפשר שלא עובר על זה. אין שמה כזית בכדי אכילת פרס. אין שמה כזית חמץ בכל התערובת. ואם לא עובר עליו בלא ייראה ולא יימצא, אם כן לאחר הפסח מותר בהנאה. זו סברה אחת. נוסף לזה, יש לנו סברה שאומרת, שאם מערב אותו אחרי פסח, אז כבר לא נאסר. מה שאסור לך זה דווקא כמות שהוא. אבל אם ערב אותו בדבר אחר, מותר. אז מה יעשה? נגיד אולי שזה ככה, תשמע. לך תקנה לך חמץ דומה. מה יש לך פה? בירות? לך תביא בירות שהם, תקנה אותם מגוי, שזה חמץ שלא עבר עליו בפסח. ותערב אותם זה בזה עכשיו. תערב אלה באלה. אפילו שזה לא ממש 60, אלא רק רוב. נגיד, הכל שני בקבוקים, תביא, הכל בקבוק, תביא שני בקבוקים. שיהיה לך רוב של חמץ שעבר עליו, של נוכרי, לא של ישראל. ותערב את הכל, תיקח חבית אחת, תשפוך את הכל בתוך החבית, תערב את הכל. באופן כזה שרוב החמץ הוא חמץ של היתר. ואז אנחנו עוזרים לו ככה, אמרו לו, מקלים עליו, כיוון שזה ההפסד מרובה, שלא יצטרך לשרוף אחרי פסח את כל החמץ הזה. וכיוון שהוא כבר ביטל, אז תראו כמה צירופים יש כאן. קודם כל, האיש הזה ביטל את החמץ שלו. דעת כמה פוסקים אם ביטל את החמץ, אחרי פסח זה מותר. גם אם אומר שההלכה כמעט די אמר שאפילו ביטל זה אסור, כל זה בחמץ בעינו, בחמץ בתערובת יש לנו כמה פוסקים שמתירים. אפילו אם תאמר שההלכה כמעט די אמר שחמץ שנתערב לאחר הפסח, זה מותר, אבל חמץ שהיה בתערובת בפסח אסור, אז אנחנו אומרים לו, קח תערב את זה עכשיו, הנה תערב. וזה לא נקרא שהוא מערב איסור לכתחילה, למה? כי כבר הרבה פוסקים סוברים שזה היתר גמור. אז לשיטתם זה לא נקרא שהוא מערב, מבטל איסור, לשיטתם זה היתר. אז מה הוא עושה? רק בשביל לצאת את החובה, את הפוסקים שסוברים, שגם בתערובת שהיה זה נאסר, אז הנה עכשיו אני מערב אותו לאחר הפסח. וחמץ שערבתי אותו אחר הפסח, שנתערב לאחר הפסח, לדעת כל הפוסקים זה יותר גמור. אז הנה באופן הזה אנחנו יכולים להקל לו בהפסד מרובה, שאוכל לסמוך על זה ולהציל את מה שנשאר לו. אבל אם באמת כל מה שיש לו חמץ בבית זה, זה בסקוויטים ובאפלים וכמה דברים שהם, אין בהם הפסד מרובה, אז יקיים את ההלכה כפשוטה, ייקח את זה, יעשה בדיקה, אפילו אחרי פסח, יעשה בדיקה ויקח את זה ויבער את זה, ולא יצטרך להיכנס פה לספקות האלה, בשביל שיקיים את הדין כהלכתו. ברוך ה' לעולם. אמן. אמן ואמן. ברוך ה' לעולם.